אתם ישנים? עוד רגע חודש ארגון. עומד להיות בשיגעון חודש ארגון של העליון, פגז נוחת בלבנון כי בקרוב פיצוץ. בסניף הזה יש חניכים עם אווירה מהסרטים, התקציב פה לא מדהים אבל תראו יהיה נדיר. גם אם יפלו עלינו טילים תן טוב מקלטים, תמיד נגיע עם חולצת תנועה. אז גם אם אין מזגנים פה יהיה טירוף, תהיו פה, חפשו אותנו בגן תהילה. יאללה מרן יאללה חודש ארגון ברבק, צוות השפעה נמצא כאן, תהיה פה אווירה. יאללה מרן יאללה יהיה מגניב לאללה, הבטיחו מלמעלה שיהיה פה קומונר. נעשה פה בלגן במבנה כל כך קטן, עד שנקבל אחד חדש ואולי בעוד 20 שנה. אולי כמות החניכים חושבים לי לא בעננים, אבל לא אכפת לי מה אומרים, יש לנו פולך מטורף. גם אם יפלו עלינו טילים תן טוב מקלטים, תמיד נגיע עם חולצת תנועה. אז גם אם אין מזגנים פה יהיה טירוף, תהיו פה, חפשו אותנו בגן תהילה. יאללה מרן יאללה חודש ארגון ברבק, צוות השפעה נמצא כאן, תהיה פה אווירה. יאללה מרן יאללה יהיה מגניב לאללה, הבטיחו מלמעלה שיהיה פה קומונר. אז שימו לב יא סניף מרן, תהיו מוכנים כי בקרוב חודש ארגון מטורף מתחיל עם הלילה לבן, הופעות קיוסק, השפעה, צביעות, פונדו, נבטים, ניצנים, מעלות, מעפילים, הרואה, מתחילים לעשות פה בלגן. אז בואו נשום כמה נשמות עמוקות ונהנה מהם, כי עוד מעט לא נוכל עוד לנשום. יאללה רבק. יאללה מרן יאללה חודש ארגון ברבק, צוות השפעה נמצא כאן, תהיה פה אווירה. יאללה מרן יאללה יהיה מגניב לאללה, הבטיחו מלמעלה. יאללה מרן יאללה חודש ארגון ברבק, צוות השפעה נמצא כאן, תהיה פה אווירה. יאללה מרן יאללה יהיה מגניב לאללה, הבטיחו מלמעלה שיהיה פה קומונר.